למה? כי בתכלס, ביחס ללפני, זה לא נותן לך שום דבר. כי מהצד שהכל אחד לא חסר כלום, אז למה לשנות? לא נתן כלום. מה זה נתן? רק חסרונות. עכשיו, אבל למה זה שיא הרע? כי אתה מבין שכל כך רע לך ושאף אחד לא יכול לעזור לך. כי אתה מבין שכל כך רע לך ושאף אחד לא יכול לעזור לך. כי אם אתה חושב שאתה חלק מהמציאות, אתה אומר אולי מציאות הושיע אותי, אולי אלוהים הושיע אותי, אולי איזה מלאך הושיע אותי, אולי מישהו הושיע אותי. אבל אם אתה מבין שאתה אלוהים, אז אני כאלוהים מצמצם את עצמי, מה אני יכול לעשות? מה אני יכול לעשות? זה כאילו זה אני עושה את זה. מה אני יכול לעשות? אין לי מה לעשות נגד זה. ככה אני רואה, כאילו, מתוכי נוצר רצון. ישו, תודה. וזה, מה אני יכול לעשות? אני יכול לעשות כלום. זה חיסרון, למה? כי זה חיסרון לא מוכן. כי מה לנת? כי זה רק יצר חסרונות. למה זה רע? כל זה חסרונות. קודם כל זה לא נתן שום דבר. דבר שני, הכל זה חסרונות. מה נתן שיש פה דלת? מה זה נתן? ביחס לראשון, בשרשרת, מה נתן שיש פה דלת? למה זה רע? למה אתה יודע שצפות? למה זה רע? כי זה ריס, אני מבין אותך. כי כל דבר יש פה חיסרון. כי כל דבר זה לא זה. אני לא רוצה את זה. אני לא רוצה את זה. אני לא שם. אני לא יכול לעשות ככה. כל הזמן. אני לא זה. אני לא זה. אני לא זה. ענק, ענק שתושב. לא, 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 לא. למה זה רע? אם הכל אחד, אין לך שום חיסרון. לא, אם אתה אלוהים, אתה מרחיב את עצמך כאלוהים. צמצום. אני מסביר עוד פעם. אז יש לך את החיסרון? אני בואו בשקפו, אני מסביר עוד פעם. אני כאלוהים יוצר את עצמי פה. עכשיו, מצד אחד, הכל מושלם בעיניי, ככה אני רוצה כאלוהים, נקבע מדיון. אני אלוהים, אל תגיד לי, אל תשאל, ככה אני רוצה. זהו, סגרנו. אוקיי. אבל, מהצד שזה כל כך טוב, אז אתה אומר, כשהכל היה מושלם, סתם היה מושלם. עכשיו, אני גם יכול לחוות שזה מושלם. יש בכל טיפה רע, אבל אני אומר, ככה אני רוצה, ככה אני רוצה, וואלה, אני אלוהים, אני אלוהים, אני אלוהים, כי אם היה אחד, לא הייתי יודע שאני אלוהים. עכשיו יש שניים, ואני יכול לדעת שאני אלוהים. גם אלוהים, וגם יש אפילו הרבה, אני אפילו יכול לדעת שאני אלוהים הרבה פעמים. אתה מבין? Okay. כי אם הייתי רק אלוהים וזהו, איך אני יכול לדעת שאני אלוהים? מה זה נתן? אז אני אומר, תראה את החומר שאני עשוי ממנו, כאילו אלוהים אומר לעצמו. תראה איזה אורגניזם טוב אני, כל כך אורגניזם מתורכם שמפצל את עצמו אין סוף ישויות, שכל אחת ואחת מהישויות יכולה לחוות שהיא אלוהים, יכולה לחוות שיש לו בחירה, ויכול להגיע לדרגה שלך שחושב שהוא מרכז היקום. כי אם היה רק אלוהים אחד, היה רק פעם אחת חווים שזה אלוהים. אבל עכשיו, הנה, צריך ליצור מישהו כמוך. אז שאומר, מה זאת אומרת? אני המנכ"ל, זה אף אחד לא מניע אותי בכלל. זאת אומרת, את אומרת, האורגניזם כל כך טוב, שצריך ליצור מישהו כמוך. יפה. עכשיו, זה מצד אחד. מצד שני, כאילו יש לנו ריבוי של אלוהים, הצלחנו ליצור, נכון שיש טיפה צמצום, כי זה לא בדיוק המקורי. כן, זה המקורי. זה לא בדיוק המקורי, אבל אף על פי כן יש אין סוף ישויות שיכולות לדעת שהם אלוהים. מצד שני, יש גם כן אין סוף ישויות. שיכולות לחוות שהם לא אלוהים. כי אתה לא באמת חובש את אלוהים עד הסוף. מה בעיה עם זה? מה? מה זה לא טוב? מה זה לא טוב? לא טוב פירושו, יש חיסרון. קיים פירושו, יש חיסרון. סגור פסוק. אני קיים פירושו, יש משהו שאני לא... זה מספיק כאב ראש. אתה לא מבין שאם אתה רוצה משהו... אבל אם אתה רוצה שאני קיים פירושו, מה זה חיסרון? אני מדבר כ... אני כבורא, ככה זה... זה עדיין חיסרון. לא כן, זה לא כן. נכון, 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 נכון. אתה רוצה את זה, וזה עדיין חיסרון. נכון, אתה רוצה את החיסרון, אבל עדיין חיסרון, הוא לא הופך להיות לא חיסרון. זה שאתה רוצה... גם אם רוצה, הוא חסר חיסרון. זה שאתה רוצה להחליף לעצמך, זה לא אומר שאתה לא מחליף לעצמך. מצד אחד זה ממש טוב, כי אני רוצה את זה. תקשיב. חסר לך לפני שאתה רוצה. מצד אחד זה ממש טוב, כי אני מוצא את זה. מצד שני, אבל אני עדיין שובל. לא, אתה איך מדבר? אני אסביר לך למה. אסביר לך למה. כי אתה לא רוצה את זה בשלמות. אתה רוצה, אבל לא בשלמות. זה משהו, אתה רואה עכשיו את זה. אני חושב על חדש. ברור, חדש. אחר כך אתה תשמע בווידאו, וזה עכשיו פה. אתה תשמע בווידאו, תראה שאמרתי את זה קודם מילים אחרי עוד. אמרתי שאתה לא אלוהים עד הסוף. אם היה אין סוף אלוהים עד הסוף, אין מזה שום חיסרון. אבל זה שיש הרבה אלוהים,
אבל אתה לא עלה עם עד הסוף. נכון שיש... אני לא, יש לצומצם עדיין עד הסוף, לא? אז זה היה, זה היה. לא, אני מדבר עליהם, אני לא מבין למה, אבל אני מדבר לך. לחוות שלמות עד הסוף. תראה, אני לא מדבר עליי, אני מדבר עליי. תקשיב, הייתה שלמות, כן. לא היה בשום חיסרון, לא היה בשום יתרון. אם יש רק שלמות, אין לא, בשום יתרון. לא, אבל אני לא היה בשום חיסרון, היה בה גם חיסרון וגם הכל. למה אתה אומר שלא היה בה? היה בה. בשלמות אין למה להשוות. אין בזה חיסרון, אין בזה יתרון. לא, אבל היה בזה יתרון וחיסרון, ולא היה ביניהם הבדל. כאילו, מה אתה רוצה? אין בעיה. היה יתרון וחיסרון ולא היה הבדל. כן. זאת, לא היה הבדל. עכשיו רצינו שגם יהיה יתרון שנוכל להגיד אם זה היתרון. אז מה עשו? אם אין הבדל, אז זה יכול להיות הוא מתחכם, הוא מתחכם, לא משנה, הפכנו את זה, אבל הוא בסדר, לא משנה. לא משנה, הסכמנו איתו, הסכמנו איתו, הסכמנו. לא, גם פוטנציאל לא היה, הוא רוצה פוטנציאל, היה מה שאתה רוצה, בסדר, עכשיו. עכשיו, נוצרו כמה ישויות. עכשיו, בכל ישות יש בה גם יתרון וגם חיסרון נפרדים, נכון? אתה מכיר משהו בעולם שאין בו חיסרון? יש משהו? חוץ ממך. יש משהו בעולם שאין בו חיסרון? כן, מכיר, ודאי שאני מכיר. אני יודע, איזה משהו שאין בו חיסרון? לא, אני מכיר, ודאי שאני מכיר. מה לדוגמה? לא, שאני מכיר שאין בו? לא, אני מסכים איתך שבכל דבר יש יתרון וחיסרון. אתה רוצה להיות חיסרון, אני מבין אותך? גמרנו, תבוא הלאה. אפשר. לא, יש כל דבר. בכל דבר, בכל דבר. חוץ ובכלום, לא אי אפשר. אי אפשר. למה לא? החיסרון, אני אסביר למה אי אפשר. אני מוכן למה אי אפשר להגיד שהחיסרון מושלם? כי אם זה מושלם, אז אין למה להשוות אותו. כי אם הוא שונה מהיתרון, אז הוא לא מושלם. אבל מושלם שונה. אם אמרת חיסרון, זה סיפורי אלף לילה ולילה. זאת אומרת, זה נכון, אבל... רגע. זה נכון, אבל זה לא הגיוני. זה לא הגיוני. בסדר, בסדר, בסדר. לא הגיוני. זה נכון שהחיסרון הוא מושלם. נכון, זה חוויה של... אתה רואה פה? זה מושלם. מה זאת אומרת זה מושלם? אבל זה לא פיל. לא, לא, זה מושלם, זה גם פיל. אוקיי, זה גם פיל. לא, אבל זה גם לא פיל. כי צריך להיות מושלם. כדי שהבקבוק יהיה מושלם, הוא צריך גם להיות פיל וגם להיות לא פיל. אתה יודע מה? אני אגיד לך משהו, הבקבוק הזה מושלם. הוא גם בקבוק, הוא גם פיל, הוא גם פה, הוא גם לא פה, הוא גם זה... הוא מושלם, הוא הכל. עכשיו, זה לא הגיוני. נכון. וזה לא אומר שזה לא יכול להיות. עכשיו, מהצד של השכל, אבל מהצד שזה מושלם, אם אתה באמת מתחבר לזה, אז למה אמרתי שיש פה בקבוק? כי יש פה בקבוק? לא, אחרי שאמרת יש פה בקבוק, פירושו אין פה את שאר הדברים. תקשיב, אם כשאתה אומר בקבוק, אתה באמת מתכוון להכל, אז לא יוצא לך, אז אתה לא חושב על הבקבוק. זה אוקיי. יפה. ואז אתה גם לא חושב שאתה קיים. אתה רואה אותי, אני גם זה, גם זה, גם זה. אז אני לא יודע שאני קיים. עכשיו, אבל אז מה יש לנו? עוד פעם יש רק אישות אחת. אם כל דבר מושלם בעיניי, בשלמות אינסופית, אם כל דבר זה מושלם, זה מושלם, זה מושלם, זאת אומרת, הכל זה הכל בו זמנית, אז אני לא רואה שום דבר, אני לא רואה את עצמי, לא רואה את הלא עצמי, אני לא יודע, לא יודע שום דבר, לא מבדיל, אין לנו שום הפרדה. יכול להיות שיש לנו, הכל מושלם, כל החסרות מושלמים, אבל אין לנו שום דבר. זאת אומרת, לא, אבל אני רוצה... לדעת שזה, אני רוצה, אבל לדעת שזה מושלם. אז אתה צריך לשקר קצת, להגיד, לא, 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 זה לא הכל, זה בקבוק, ועכשיו בוא נתווכח אם הוא מושלם או לא. זאת אומרת, יש בזה משהו לא מושלם. כי אם זה היה מושלם עד הסוף, אז זה לא היה קיים. זה לא היה נפרד. מושלם פירושו הכל. אם זה היה הכל, זה לא היה משהו. זאת אומרת, החיסרון הוא מושלם. אבל זה החלק הלא הגיוני של הסיפור. מבין? עכשיו, אז הרעיון הוא, כשאתה מבין שאתה עושה הכל, אז מצד אחד זה הכי טוב. כשאני אומר הכי טוב, פירושו אין סוף פחות אחד. תמיד תזכור את זה, כי אם זה הכי טוב, רק טוב, אז זה גם לא טוב. תמיד תזכור, כשאומרים הכי טוב, הכוונה היא פחות אחד. כשאומרים הכי רע, הכוונה פחות אחד. אם זה רק רע, אין היפוך, יפה. עכשיו, אם אני אלוהים, מצד אחד הכל הכי טוב, פחות אחד. למה הכל הכי טוב? כי יש לי אין סוף אפשרויות לחוות את הטוב. אני יכול אין סוף פעמים לשכנע את עצמי, זה מושלם, זה מושלם, זה מושלם, זה מושלם, זה מושלם, זה מושלם. יש לי אין סוף דברים להגיד שהם מושלמים. קודם היה מושלם אחד, כשהכל היה אחד, הייתה שלמות אחת. עכשיו יש לי אין סוף דברים מושלמים. נכון שאני מתפשר שיהיה אין סוף דברים שונים, אבל אני יכול להגיד עליהם שהם מושלמים. אבל מצד שני, זה גם הכי רע.
כי יש לי עכשיו אין סוף חסרונות. עכשיו, מהצד שהכל אחד, אז אתה אומר, תראה איזה יופי, קודם היה אחד וזהו, עכשיו יש לי אין סוף יתרונות, אבל מצד שני, אבל לא היה חסר לי שום דבר, למה אני צריך את סוף חסרונות? תבין, אז מצד אחד הכי טוב לך, אתה אומר, תראה מה זה, ככה אני רוצה, איזה חכם אני, איזה מתוחכם, ככה אני רוצה. מצד שני, אתה אומר, אני נדפקתי לגמרי, כי אני כאלוהים רוצה את זה, וזהו, לא יכול לעשות כלום. כשאין מעליך אף אחד בשרשרת, ויש לך בעיה, אז היא בעיה אמיתית. אתה לא יכול להגיד אולי משהו. אפשר לגלגל. אני הראשון, מחליט שאני אהיה פה, מה אני יכול לעשות? דוגמה, נגיד שכלב נושב אותך. אתה אומר, למה הוא נושב אותי? למה הוא נושב אותי? כי אני עכשיו רוצה שהוא נושב אותי, מה אני יכול לעשות? אני רוצה לחלק את עצמי לאינסוף חלקים, שאחד מהם יהיה אליעד, שאחד מהם יהיה כלב, ואני רוצה שהכלב ינשוך, ושאליעד לא ירצה את זה, ושהוא יחם, ושככה אני רוצה. מה אני יכול לעשות? זה מה שאני רוצה. עכשיו, מצד שזה מה שאני רוצה, אז זה לא שאלה, זה מה שאני רוצה. אבל מצד שני, אבל אני לא רוצה, אני גורם לעצמי לא לרצות את זה. כי יש בזה חיסרון, זה לא מושלם, יש לימוד, כן? עם כל הכבוד לזה שאני רוצה את זה, אבל זה גם לא מושלם. אבל ככה אני רוצה, מה אני יכול לעשות? אני אלוהים רוצה לחלק את עצמי לחלקים ולגרום לחלק אחד לרים עם חלק שני בתוכי. אני כאלוהים רוצה לחלק את עצמי לחלקים ולגרום להם לריב אחד עם השני. תקשיב, תקשיב. אם אני אבימאי, אני רוצה שאני אעשה סרט על מלחמה, מה שאני אעשה סרט על מלחמה? לא, זה שיש, רגע, רגע. זה שיש שלמות מהצד של המחוקק. כן, כן, אז אני מדבר על זה. אבל מהצד של החלקים של הרבה. רואה, זה נורא והיום. גם הם. תקשיב, תקשיב. תקשיב, תקשיב, תקשיב. אתה עכשיו לוקח את היד, נותן מכה ליד השנייה. ממש מכה, ממש מכה לעצמך. עכשיו, למי זה טוב? לי, כי אני רוצה את זה. אני עכשיו רוצה שהיד הזאת תשבור את היד הזאת. אני נהנה מזה, אבל אני סובל מזה גם כן. כי זה גם אני. נכון שאני רוצה שזה יעשה לזה משהו. אבל זה גם אני, זה עדיין אני. כן, אבל במשל הזה אני רוצה להבין אותך. במשל הזה, אם היית רוצה גם את הכאב, אם נגיד היית עושה את כל המאומה הזאת בשביל לחבוט את הכאב הנורא ביד, האם גם אז היית אומר שזה בעיה? כן. למה? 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 נסביר לך למה. כי קודם, כי אני רוצה לגרום לעצמי גם לא לרצות את הכאב, אתה לא מבין את זה. להתנגד גם, יש גם את ההתנגדות לכאב. אתה גם רוצה... עצם זה שזה מוגדר ככאב, זה אומר שמישהו פה סובל. אחרת זה לא מוגדר ככאב? למה הגדרנו אותו ככאב? אז אני רוצה שאני אחווה שאלה שאני לא רוצה. אתה כאלוהים רוצה שמשה יהיה קיים ויקטר. ככה אתה כאלוהים רוצה. נכון, נכון. זהו. אבל אני נהנה מזה שאני אקטר. טוב מאוד. אז הנה, סגרנו את הסיפור. זהו, אז טוב מאוד. נכון, אני כאלוהים. לא, אני כאלוהים. נכון, נכון. אבל משה לא רוצה את זה. ואתה כאלוהים גם משה. מה אתה לא מבין את זה? אתה גם זה, וגם זה, אתה גם האצבע, תקשיב, אתה גם האצבע, גם השלם, וגם הגוף, אתה שניהם, אתה גם אתה, ואתה גם המציאות, אתה שניהם.